שלום לכולם, כאן יאיר ממעלות. סיימתי כעת לארוז 80 מקראות במעטפות ולשלוח לכל מי שהזמין מקראה מעוצבת במתנה. היום אני שולח את זה בדואר. כל מי שעוד לא נרשם, זה הזמן להירשם. אני אשלח אליכם גם כן עותק פיזי. תיהנו מהמקראה, יצא מקראה מדהימה. המקראה אודות הרב והרבנית נריה. תצטרפו, תירשמו ואשלח לכם גם כן מקראה. שיהיה לכם יום טוב, ביי ביי. נושאי ברכת מים היו לנו אנשים.